זה לא נורמלי. אף אחד לא מלמד אנשים תרבות. ילד מדבר לאבא שלו, שומע, אתה, מה זה אתה, יוסי? תבין, ברוסיה של פוטין, יש, הם לומדים מי שני עד שבת, ראשון זה חופש. בכל יומן רוסי, רוסי של גויים, יש, זה נקרא שעת קולטורה, שעה של תרבות. קולטורה, תרבות. פעם אחד מלמדים ובז'ניה, כאילו כבוד להורים, פעם מלמדים כבוד לחברים, פעם מלמדים כבוד... כל יום יש שעה של תרבות. ופה בבתי ספר חילוניים, חולניים, אין שעה של תרבות. אין שעה של בן אדם לחברו. אין שעה של אבא ואמא. אין שעה של להיות בן אדם. כולם פה רודפים אחרי התואר. אני רוצה תואר פרופסור ללב. אבל הוא מדבר לאנשים בבית חולים כאילו הם סמרטוטים. הוא מדבר לפציינטים שהם באים, הוא הורס להם את הלב. גומר אותם, משפיל אותם. אתה, אל תשכח שאתה מדבר עם פרופסור, הוא אומר לך. אתה לא רואה את זה, מה אתה? אתה מבין, יש לו תואר של מנתח לב, אבל יש לו פה שהורס לבבות, כי אין לו תואר של להיות בן אדם. תראו את הדבר הזה. אתר ויינט, לא אתר חרדי. 87% מהדור צורך סמים. אנחנו בארץ, אצלנו בשכונה, באזורים, יוסי, היו 2-3 נרקומנים, חולצה של הגופייה של סבא, מכנס של הייק, נעליים של אוסטר, גרב עד הברך. כן, היינו, אמא שלי הייתה אומרת לי, תיזהר מנו מנרקיס הזה, תיזהר. זה לא להתקרא, זה נרקומן! זה אתה... לא היה ככה? יוסי! היה רואה ספר תורה, אתה הלוך... היום כל ילד שני זה נרקומן! היום כל ילד שני מחזיק לך בכיס סכין, גלגל, עושה חווייסל! אומר לחבר, כך תירגע העיניים שלי. מה זה? היינו, אני זוכר את זה, הדלתות באזורים היינו פתוחים. היינו נכנסים אחד לשני, לוקחים סוכר, נחזיר לך מחר. היום יש לו שבע צילינדרים, יש לו HDMI, HDMR, יש לו... ופורצים לו הביתה. כתוב לו שש, חברת שמירה, כלב נובח, נושך, נושך, ומקול, ופורצים לו! דלת הייתה פתוחה לו לגול! לא, השתגעו, כמה שנים אמרו? 20? 30? כמה שנים, אבי? מה זה? אפילו הקטן מבסוט. כמה זה עצוב. לכן כמה צריך להתחזק ברוח.